שלום לכם. יום הזיכרון תשפ"א. השעה כל כך ישראלית הזו בין זיכרון לעצמאות. בעוד חצי שעה יסתיים יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה, ויתחיל טקס הדלקת המשואות בהר הרצל שבירושלים, שיפתח באופן רשמי את חגיגות יום העצמאות ה-73 של מדינת ישראל. אבל תחילה בואו נצפה בסיכום קצר של אירועי היום. הנה. המשמר את הגלת נשקו. דגל, שק. אתם נושאים על כתפיכם השכוחות את הר הזיכרון, את הפצע שאין לו מזור, את הכאב הזה שאי אפשר לחלוק את מסעו עם איש. אנחנו דור הבנים ששבו לגבולם. חזרנו, הפעם לעולם. אבל מסע החזרה היה ועודנו כרוך במחיר כבד מנשוא. 170 שנה, כך מלמד לוח הזיכרון מאחוריי, 170 שנה עומד עם ישראל מול מתקפות טרור של בני עוולה המבקשים לעקור אותנו ממולדתנו. ראו מה עשינו ב-170 השנים הללו. בנינו ארץ, הקמנו מדינה, קלטנו עלייה, יסדנו צבא וזרועות ביטחון מופלאים, השגנו הישגים מזהירים באין ספור תחומים. אני מכיר את הפצעים שנפערים ואינם מגלידים, אך איני מתיימר לחוש את עומק הכאב שמלווה אתכן, בני המשפחות השכולות. מי שלא חווה שכול, אינו יכול להבין את עוצמת הכאב. אבל כולנו כאחד מחבקים ועוטפים אתכם באהבה ובהוקרת תודה לאומית ואישית. אל מלא רחמים שוכן במרומים. לפני 34 שנים הצטרפתי למשפחת השכול האזרחי במדינת ישראל. ברגע ארור אחד זכיתי בתואר שאף אדם בעולם לא רוצה בו. אב שכול, אלמן, נכה פעולות איבה. הרגע הזה שינה את חיי ואת חיי ילדיי לעד. את נפשך השם ישמוץ אתך. ודווקא בימים האלו ובצורה כל כך סמלית, איציק סעידיאן, אלום קרב ונכה צה"ל שהצית עצמו שלשום מול משרדי אגף השיקום של משרד הביטחון בפתח תקווה, עדיין מאושפז במצב אנוש. בעקבות המחאה של סעידיאן פרצה מחאה ציבורית נרחבת, שסייעה היה היום בהפגנה שהתקיימה במקום האירוע. גם בשעה הזאת מתקיימת הפגנה של עמותת האלם והקרב מול הר הרצל בירושלים. אנחנו רוצים לפנות עכשיו בעניין הזה ליאיר שביט, מ"פ במילואים ומנהל עמותת האלם והקרב. שלום יאיר. ערב טוב. ערב טוב. אתם נמצאים מול הר הרצל גם בשעה הזו. ספר לי על המטרה שלשמה אתם מתכנסים שם. אנחנו הגענו לפה כדי להזדהות עם איציק סעידיאן. איציק סעידיאן גילה אולי לציבור הרבה דברים שהם לא ידעו על המצב של הטיפול, על הטיפול של המדינה, על הטיפול הכושל של המדינה, של אגף השיקום ולוחמים הלומי קרב. אנחנו יודעים את זה וחווים את זה על בשרנו, המשפחות יודעות וחוות את זה על הבשר שלהם.
במשך שנים. כן. אגף השיקום, משרד הביטחון, יודעים את כל הבעיות, הם יודעים, מתעממים, עכשיו בכל התקסים בטח יגידו שאיתנו ומרכינים את הראש ומחבקים ותומכים. בפועל הם יודעים על הרבה בעיות ולא עושים שום דבר. הבעיות מתחילות בתהליך הכרה, ארוך, משפיל, קשה, יקר, באנשים שנזכרים כנגד לוחמים. הרי בסופו של דבר מי לוקה בהלם קרב? זה לוחמים. כן. המדינה תוקפת בסופו של דבר ככה תורכי דין כדי להתנקם בלוחמים שטובעים את, את, את הפציעה שלהם. כן, יאיר, אתה, את רואה, אחרי... אתה רואה את האירוע הזה של איציק סעידיאן, כמו שאמרתי, דווקא בעת הזו, בימים הכל כך קשים לכולנו, את החיבוק הגדול שמקבלים, והוא מציף שוב ושוב את אותם סיפורים של לוחמים, לוחמים שקופים, צריך לומר, ואנחנו שומעים עוד ועוד סיפורים מאז המקרה הזה של איציק. כן. ועל היחס הזה שאתה מדבר עליו של משרד הביטחון, מה המדינה צריכה לעשות בעת הזו? המדינה צריכה לעשות רוויזיה, המדינה צריכה לקחת אחריות על הלוחמים, על הלומי הקרב, ועל המשפחות שלהם, ואני אסביר. המדינה צריכה להפוך את תהליך ההכרה. אם יש לוחם שהשתתף בקרבות, היה בשירות קרבי, לוחם או לוחמת אגב, שהיה בשירות קרבי וטוען, אחרי שהמדינה אגב, הצבא, בדק אותו, בדק את הקאבה, את הדפר, בדיקה גופנית, מצא אותו ראוי להיות לוחם, הכשיר אותו בתור לוחם, אותי עצמי בתור קצין. אם אני טוען, אחרי, אני או כל אחד אחר, טוען שיש בעיה שמקבלת על ידי פסיכולוגים, של אגב של הצבא, של היחידה לתגובות קרב, שטוענים שיש בעיה של הלם קרב, המדינה צריכה לקחת על זה אחריות, ולא להעמיד את אגף השיקום במשרד הביטחון כאיזשהו שער שצריך לעבור אותו, וכדי לעבור אותו, חייבים להיעזר בעורכי דין. כי המדינה, כי אגף השיקום, שם עורכי דין כנגד. עוד פעם, כנגד אותם לוחמים, אותם קצינים, שיצאו להילחם בשם המדינה. ואת זה הדבר הראשון שצריך לתקן. והדבר השני, תהליך ההכרה הוא רק התחלת הדרך. אחרי שהם מוכרים, גם אם זה נמשך שנה או שנתיים או חמש, יש חיים שלמים לנהל בגיל 20 או 30, לנהל חיים שלמים עם משפחה ועם ילדים, ולחוות התקפי זעם ותחושות ניתוק וניתוק רגשי וקשיים כלכליים שאנחנו יודעים אצלנו בעמותה. אם בתור מנהל העמותה, אנחנו יודעים על המון מקרים של המון משפחות שלא מסתדרות, וגם אגף השיקום יודע במחקרים שהוא עושה. צריך להרים את הכפפה ולטפל. ולא כל פעם לחכות שיתחלף חבר כנסת, ויתחלף שר, ויתחלף ממשלה. לא לחכות. הבעיה בוערת, תרתי משמע, עכשיו. ברור, יאיר. אנחנו מדברים כאמור על המקרה הזה, והוא קורה, כמו שאמרנו, בתזמון, שכולנו עוסקים בנושא של השכול, בבנים ובבנות של כולנו. יש חשש שהחל ממחר הסיפור הזה יישכח ונחזור כולנו לשגרת החיים? כן, לצערנו כן. כי מי שצריך לטפל בזה, אנחנו יודעים, אנחנו בעמותה ויש עוד הרבה עמותות שמטפלות, אנחנו חיים את זה, אני באופן אישי מנהל את העמותה בהתנדבות, ברסיסי זמן פנוי שנשאר לי, אני מנהל עסק, אני רואה חשבון, אבל אנחנו כל הזמן מטפלים בזה. מנכ״ל משרד הביטחון צריך להרים את הכפפה, שר הביטחון צריך להרים את הכפפה, ראש הממשלה צריך להרים את הכפפה, לא משנה מי זה יהיה, ולטפל בזה. שמענו כבר אתמול את מנכ״ל שר הביטחון אומר, אנחנו אחראים לזה, אנחנו אחראים לאירוע שכזה, אז מה יקרה מעכשיו? לצערי, כל עוד לא ישתנה שום דבר. שום דבר. האחריות הזו שהוא לקח היא אמירה. זאת אומרת, באחריות הזו צריך, יש מאחורי הרבה דברים. האחריות אומרת בדיוק את כל הדברים שאמרתי קודם. היא אומרת, לפשט את תהליך ההכרה, לא להילחם, להסיר כל מיני חסמים, להסיר את מסע השפלות כנגד לוחמים הלומי קרב שמבקשים לתבוע את הנכות שלהם, לתמוך במשפחות, לטפל בילדים, לטפל בנשים. ואתה יודע מה הדבר הכי מדהים? כל המערך הזה של הטיפול במשפחות שאני מדבר, זה מערך שקיים בטיפול של הרווחה בקהילה. אנחנו לא ממציאים שום דבר. כן. אנחנו לא מדברים פה על כסף, על תקציבים. זה מערכים שקיימים. זה תיאוריות שקיימות. רק ליישם. זאת האחריות שהוא צריך ליישם. לא באמירה. טוב, נאחל כמובן לאיציק סעידיאן שיחלים. החלמה מהירה. במהירות ובכלל לכל אותם לוחמים, הלומי הקרב, שבאמת משרד הביטחון ידע לטפל, ואנחנו כאמור נמשיך ונעסוק בזה, ולא נשכח את האירוע הזה. יאיר שביט, מנהל עמותת קרב והלם. תודה. חג עצמאות שמח. תודה. כן. במהלך טקס הזיכרון לנפגעי פעולות האיבה, משתתף בטקס עזיז צרפי, שאיבד את אשתו בפיגוע בקו 405,
בשנת 1989 התפרץ לדברי ראש הממשלה בנימין נתניהו, שהתייחס להליך הקמת היכל ההנצחה מיוחד לנפגעי פעולות האיבה. צרפי שמחכה יחד עם משפחות הנופלים בפיגוע לתשובת הרשויות לאתר את האנדרטה או להקים חדשה במקום הפיגוע לאחר שזו הוסרה וככל הנראה מוחזקת ברמלה. הנה הדברים. אנחנו מתקדמים מאוד בהליך התכנוני של היכל ההנצחה המיוחד לנפגעי פעולות האיבה כאן בהר הרצל. זאת תהיה אחת ההחלטות הראשונות שתובא לאישור הממשלה הבאה שתקום במדינת ישראל. בלי פוליטיקה, הלו, בלי פוליטיקה, בלי פוליטיקה. בלי, בלי. איפה היית הבאים שם, אנחנו בקטן דאבלה? תתבייש! חייבת לעשות דבר הזה, להחזיר את האנדרטה למקומה. הם לא עונים. הם רוצים אותך בזמן בחירות, הם לא עונים. לאן לא פניתי? לשר המשטרה. אתם רוצים תכתובת, אני אעביר לכם. כן, גם ביום הקשה הזה מתגלים קשיים. כן, ממשיכים במעבר חד, אבל די קשור גם לאימות מול האיראנים. הבוקר אמר נשיא איראן רוחני כי השארת האורניום לרמת 60% היא תגובה לרישות של ישראל. רוחני התייחס לחבלה במתקן הגרעיני בנתנז ואמר כי מה שעשיתם היה טרור גרעיני, מה שאנחנו עושים הוא חוקי. בעניין הזה מצטרף אלינו עכשיו פרופסור עוזי רבי, ראש מרכז משה דיין ללימודי במזרח התיכון ואפריקה באוניברסיטת תל אביב. שלום לך. היי, שלום. עד כמה המתיחות הזו שברירית, פרופסור רבי? המתיחות היא מתיחות גבוהה מטבע הדברים, משום שהמכה שבאמת ניחתה על ראש האיראנים בנתנז, היא מכה שהיא מאוד מאוד חודרנית, היא גם חושפת סוג של פגיעות איראנית. יש כאן כמובן מבוכה, ואני בהחלט חושב שצריך לקחת ברצינות את האופן שבו מתבטאים האיראנים יחד עם זאת, יחד עם זאת. אני עדיין רואה בכל מה שקורה, ביבשה, בים, בסייבר, וגם בפעולות חשאיות. עדיין אני רואה בזה בעצם מכות טקטיות בתוך מערכה רחבה, לכן אני סבור שגם אם תבוא תגובה איראנית, עדיין אנחנו צריכים לזכור שאנחנו בסוג של עימות שבו שני הצדדים ודאי שלא רוצים לחצות קו אדום. כן. יש כאן מטבע הדברים העברת מסרים, ויש כאן הרבה מאוד, נקרא לזה מלחמה פסיכולוגית בין היתר, אבל צריך לזכור, ישראל עושה כאן דבר שלדעתי הוא בכל זאת חשוב. איראן הוכיחה ב-2019 ספטמבר, שאם היא חושבת שיש נגדה שחקן, שהוא נחות ממנה, היא מכה בו בכל העוצמה, היא עשתה את זה בסעודיה, בשני מתקני הנפט הכי חשובים, בעוצמה שבעצם פגעה בהפקה הסעודית מדי יום, בצורה מאוד מאוד רצינית. אני חושב שישראל לא תוכל להגיע למצב חלילה, שבו תינתן לאיראנים בעצם אפילו בדל מחשבה, שהם מסוגלים להנחית על ישראל מכה שממנה בסופו של דבר ישראל יכולה להינצל או להיוושע. ולכן אני חושב שמבחינות רבות צריך להתייחס לזה כאל מלחמה מתמשכת. הרבה פעמים אנשים יעשו את ההשוואה, כן, למה שהיה. פרופסור רבי, צריך לומר שהתגובה, אנחנו כבר ראינו אותה ורואים אותה, על כל ענייני הים האדום, ים סוף, וגם באזור של האמירויות, התקיפה של הספינות הישראליות, בבעלות בעלי אנשי עסקים ישראלים. זאת אומרת, אנחנו רואים תגובות כאלו ואחרות. אני מסכים, וזה באמת נופל תחת הקטגוריה של התרחבות האימות בין איראן לישראל, כמו שאנחנו רואים אותו גם למרחב הימי וגם למרחבים אחרים, אבל אני חושב שכשאנחנו בודקים את האופן שבו הפגיעות האלה מבוצעות, עדיין אנחנו רואים שהפגיעות האלה הן לא פגיעות מלאות, יש כאן בסופו של דבר איזשהו ניסיון להגיב, יש כאן איזשהו ניסיון לומר כוחי במותניי, אבל אף אחד לא רוצה להגיע למכה שהיא מכה אי-רוורסבילית, בלתי הפיכה, שבאמת עלולה לגלגל כאן את הדברים למקום אחר, ולכן אנחנו במציאות מאוד בעייתית, ולא הזכרנו עוד, אבל נגיד רק מילה אחת על זה, ברקע יש באמת את השולחן הדיפלומטי בווינה, וישראל מנצלת כאן חלון זמן, שבו היא בסופו של דבר מבקשת להעביר גם לאיראנים, אולי אפילו לאמריקאים, שיש בידה בעצם כלי המנעה או כלי מניעה, וגם אם יהיה בעצם הסכם גרעיני כזה, צריך לזכור,
הוא לא כולל את כל מה שאיראן עושה במרחב, הוא לא כולל את הבליסטיקה הגרעינית. צריך לומר רק, פרופסור אבי, שישראל כאמור לא לקחה אחריות על האירוע הזה, אבל כשרוחני אומר, נשיא איראן אומר שהם מתכוונים להגיע להעשרת אורניום לרמה של 60%, איך הדבר הזה, ובכלל, כל האירוע הזה עשוי להשפיע על השיחות בווינה? על הסכם הגרעין? יש פה משהו מאוד מאוד, יש פה משהו מאוד מאוד מורכב, כי האיראנים באו לשולחן המסע ומתן עם תחושה של התרוממות רוח. זה כבר לא ממשל טראמפ, זה ממשל ביידן. הם יודעים שהם מדברים דיפלומטיה, הם מאמינים שהם יכולים לקחת את זה למקום שהוא נוח להם. אבל מה שקרה בנתנז, בסופו של דבר, צריך לזכור, חשף כאן סוג של פגיעות איראנית, והאיראנים ממהרים לחסות על זה, מדברים על 60%, זה חלק מהפסיכולוגיה של המסע ומתן. להם מאוד חשוב חזרה להסכם והסרה לאלתר של כל הסנקציות. Mm-hmm. זה עוד בעצם אינדיקטור לתחושה שלהם ולתביעות הקשוחות שלהם. אני חושב שצריך להסתכל על זה כך, אנחנו מתמקדים בישראל, באיראן, וזה בסדר גמור, אבל צריך לזכור שכל הסיפור האיראני במזרח התיכון מתגלגל על שולחנות דיפלומטיים, על הרבה מאוד תמיכות בתנועות פרוקסי, על הרבה מאוד חזיתות, ולכן צריך כאן בעצם פעולה שהיא מאוד מאוד מאוזנת, מאוגמת היטב, ומבחינה זאת אני לא רואה במה שקרה עדיין איזשהו סוג של חשש לפריצה גדולה, אני לא מקל ראש באיומים איראניים, אבל עדיין אני חושב שבמסגרת מלחמה מבוקרת, ששני הצדדים מבינים שרק בצורה כזאת הם יוכלו כל אחד לומר את דברו, ולכן אנחנו צפויים להימשך כאן, או צפויים לראות המשך של הפעילות הזו, כי זו מלחמה מתמשכת, אין כאן דר אזור בסוריה, אין כאן אוסיראק בעיראק, אין כאן ספנג וגמרנו, כן. איראן היא מדינה שיש לה ידע, שהיא עשתה הרבה מאוד צעדים בתחום הזה, ולכן צריך לתחזק את זה, אינני רואה כרגע שום דרך אחרת לעשות זאת, אלא בדרך הזו, וכמובן לקוות שאולי האמריקאים יתעשתו, כן. ויהיה פה הסכם שישרת בכל זאת, כן. את הספון של ישראל. כן, אני רוצה לשאול אותך, כי שמענו היום את נשיא ארצות הברית, ג'ו ביידן, שהוא מאשר את העסקה של מטוסי ה-F-35 לאמירויות. זה עוד משהו שעשוי להיכנס לסיפור הזה, עלול להשפיע? אני חושב שאלה דברים שהם איתותים מאיתותים שונים, שבאים ואומרים שארצות הברית אולי מנסה בסופו של יום לאזן, ואם יש נען איזושהי טענות, שארצות הברית בעצם מקלה ראש בנושא האיראני, ושוכחת בסופו של יום את האחרים, אז זה מה שהאיראנים עושים, האמריקאים סליחה עושים, אבל אני שוב חוזר, מבחן הלקמוס של ארצות הברית, זה התיק היחידי שהיא משקיעה בו, התיק האיראני, ומאוד חשוב, שארצות הברית תנהל את המסע ומתן עם איראן להסכם כפי הנראה, ברור. בצורה כזאת שיוותרו כאן כמה הסתייגויות לגבי פעילויות אחרות של איראן במרחב אחרת, שורה ארוכה של מדינות תיוותרנה כאן בסופו של דבר, מאוד מתוסכלות, מאוד מאוכזבות, זה ודאי לא בריא למזרח התיכון, אבל זו ארצות הברית של ביידן, ואנחנו נקווה שהיא בכל זאת, למרות כן. שזה נראה לא טוב מכאן, בכל זאת תנסה בעצם להתעשת ולהשיג תוצאות קצת יותר חיוביות. כן, טוב, אז יש לפנינו עוד ימים ארוכים ומתוחים, צריך לומר גם בגזרה הזו. פרופ' עוזי רבי, ראש מרכז משה דיין ללימודי מזרח התיכון ואפריקה באוניברסיטת תל אביב, תודה רבה לך. חג שמח, תודה רבה. חג שמח. לקראת יום הזיכרון ויום העצמאות, מיזם הטיולים והניווט יש לאן בניהול אבנר פניני, לוחם מגלן בצהל לשעבר, מזמין אתכם לטיול וניווט בעקבות לוחמים ונופלים של אצבע הגליל. המיזם מציע טיול ופעילות בטבע, כוללים משחקים וגיבוש משפחתי. אנחנו רוצים לומר שלום לרותם פרידמן, מורת דרך ופעילות במיזם יש לאן. שלום. שלום נדב, מה שלומך? אני בסדר, ספרי לי איך נולד המיזם הזה. אז קודם כל, המיזם הוא באמת נולד מאבנר, הבוס שלי. הוא בעצם, כמו שאמרת, הוא היה לוחם ביחידת מגלן, הוא בעצם ככה התעסק עם ניווט הרבה מאוד במהלך השירות שלו. בסוף השירות הוא הבין שהוא רוצה בעצם לחבר את הנושא של ניווט ושל אהבת הארץ, וליצור ככה איזשהו מיזם ככה, שיגרום לכולנו גם ליהנות יותר וגם לטייל יותר בצורה יותר חווייתית וכיפית. כן. מה מתוכנן מחר לישראלים שמגיעים לטייל בצפון?
אז קודם כל זה מיזם שפועל אצלנו בכל השנה ולא רק מחר. המיזם הזה הוא מיזם מאוד כיף, הוא גם למשפחות, גם לזוגות, גם לקבוצות, גם לכל מי שרוצה בעצם. ככה להכיר יותר את המדינה בצורה יותר חווייתית. תרצה שאני אספר לך עליו יותר בהרחבה? כן, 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 אני מעוניין לשמוע, כי אני רוצה לדעת עכשיו מי ששומע אותנו, אם הוא יכול עוד להצטרף מחר, ואם יש לו עוד דרך להגיע, אז כן, תספרי. בטח, בטח, בטח שאפשר להצטרף, אז קודם כל המיזם הזה הוא בעצם פועל בכל רחבי הארץ. מאוד מאוד קליל, פשוט לחפש אותנו בגוגל, לחפש יש לאן, לבחור ככה במגוון האתרים שיש לנו בארץ. בעצם באתר שלנו יש ככה את כל הפרטים, להיכנס, לבחור באיזה אתר רוצים בעצם לשחק עם המשפחה או עם מי שאתם תרצו. לבחור את האתר תוך כמה, להכניס פרטים תוך כמה דקות כבר כל ערכת המשחק אצלכם במייל, וככה לצאת לשחק בעצם מתי שתרצו. כן, אבל צריך לומר שזה גם מעבר לחוויה והכרת הארץ, יש כאן את העניין של הסיפור של אותם לוחמים, של אותם נופלים. איך זה מגיע, איך זה מתקשר, איך באמת יוצרים את החוויה הזו ומתווכים את הדברים האלו לילדים קטנים לדוגמה? אז ככה, במהלך המשחק, זה בעצם משחק שכל משפחה מתחילה, עושה את זה עם עצמה, ככה שזה מתאים גם לזמן שלנו עכשיו ככה עם הקורונה, וזה גם ככה במקומות פתוחים. כן, קשה קצת להניח את זה מאחורינו. אז ככה באמת כל משפחה מתחילה את המשחק. המשחק הוא בעצם שאלות, שאלות שקשורות למקום, שקשורות לאנשים שפעלו באותו מקום, דברים היסטוריים שקרו שם. זה, יש חידות, יש את זה ככה, מנסים באמת לתווך את זה בצורה יותר חיובית, יותר מלמדת, יותר היסטורית, ככה בעצם להתאים את זה לכולם. טוב, אז זה קורה מחר, אבל לא רק מחר, אלא בכל יומות לא השנה. מחר. אבל זה נכון. בהחלט מקשר אותנו דווקא ליום הזיכרון וליום העצמאות שמגיע. רותם פרידמן, מורה דרך פעילות במיזם יש לאן. יש לאן לטייל, זה בהחלט. תודה רבה כן. לך. תודה רבה, להתראות. אנחנו מתקדמים הלאה וכבר מתקרבים ממש ליום העצמאות, ובדקות שעוד נותרו לנו ננסה לעשות לכם קצת סדר בנוגע לחגיגות הצפויות, איפה ומתי בדיוק הן התקיימו, מי עומדים להופיע בהן ואיך מגיעים, ואנחנו אומרים שלום לדודי פטימר, חוקר מוזיקה ועיתונאי מעריב, שלום. שלום לדר, יום עצמאות שמח, פחות אותו. יום עצמאות שמח, ממש בעוד כמה דקות, צריך לומר. אתה יודע, זה יום עצמאות לאחר שנת קורונה, ולאחר שבשנה שעברה לא באמת חגגנו, חגגנו בחוגים המשפחתיים בבית. היום ומחר, וזה בסגר גם בשנה שעברה, אני מזכיר לנו, היום ומחר הישראלים, אתה יודע, יכולים להגיע לבימות הגדולות, והחגיגות יחזרו. תעשה לנו סדר איך החגגו הישראלים. אז בוא אני אנפץ לך קצת את האידיליה. זה לא באמת יהיה, אתה יודע, כמו עצמאות רגילה, יום עצמאות רגיל מלפני שנתיים. כי עדיין יש את החשש ויש את ההגבלות, אז יש ערים כמו נגיד תל אביב, שמקיימות מופע של מאור כהן ופיטר רוט, נניח מול הירקון, מספר אנשים מוגבל, אבל זה לא במות, אתה יודע, הגדולות שאתה יכול ללכת ולראות אלפי אנשים, זה לפי התו הירוק, ובואו נציין שזה היה עד 500 איש, לפי ההנחיות. כן, צריך לומר שיש הרבה ביקורת, שמעתי בהרבה רשויות מקומיות, על כך שהאירועים למעשה הם אירועים ששייכים לתו הירוק, צריכים תו ירוק, ואנחנו יודעים שבני הנוער הם ללא תו ירוק, אז הם לא יכולים להשתתף באירועים הללו. אז נכון, זאת ביקורת, ובנוף גליל, לעומת זאת, שם הם מארחים את איתי לוי, בהרמתי, שם הם עושים בדיקות מהירות. 8 עמדות של בדיקות מהירות, שבודקים את הילדים, והילדים יכולים להיכנס. אבל בוא נציין גם שהעיריות די התרגלו לעניין הזה של אפשר, נגיד שנה שעברה, הרי לא היו מופעים, היו מסעיות מוזיקה וזה, וזה חלק מהעיריות, רוב העיריות גם השנה דוגלות בזה, כי זה משתלם להם כלכלית. להזמין, אתה יודע, אומנים, זה ים של כסף. הם התרגלו לזה שהנה, עשינו עצמאות אחד ככה. כן, אז נגעת בכסף, כי אני רוצה לשאול אותך, אנחנו משלמים, העיריות, הרשויות עדיין משלמות את אותם סכומים שייחודים מהשנים הקודמות, או שאולי השנה יותר כי בשנה שעברה לא הופיעו, או שדווקא יש עכשיו מחירי הנחה, מחירי עלות? אין, דבר ראשון, אין מחירי הנחה כשמדובר ביום עצמאות, זה המאני טיים של כל האומנים, אבל כן יש עיריות שמעדיפות להזמין פחות אומנים חמים,
ויותר אומנים, אתה יודע, שגובים פחות, אומנים יותר מבוגרים, יותר ותיקים. לעומת זאת, יש עיריות שממשיכות כרגיל. יש לך את אליעד נחום, שעושה הופעות בירושלים, בירושלים בכלל יש שם את אליעד נחום, טונה, נצ'י נץ', גידי גוב, אמיר בן עיון, הדג נחש, ועוד ועוד, זה חתיכת הוצאה. לעומת זאת, יש לך את עיריות כמו, אתה יודע, כפר סבא, שהעדיפו לעשות מופע אורקולי, שזה בלי אומנים, זה יותר תצוגה כזאת. ויש עוד עיריות שעדיפו קרקסים וכאלה. אז יש עיריות שמוציאות הרבה, אני לא יודע מאיפה תקציב, ויש עיריות שמעדיפות להישאר בעניין הסולידי, ואם זאת, לציין שהאומנים גובים את אותם אומנים, אבל יש להם פחות הופעות, יש להם, אם אז אומן רגיל היה עושה 5-6 הופעות, הפעם הם עושים גג, בסיס שלהם, שתי הופעות, וגם זה, אני לא יודעת כמה זה משתלם לעירייה, כי אם זה מוגבלת 500 איש, העירייה משלמת את אותו מחיר שהייתה משלמת על, אתה יודע, במה רגילה שלוקחת, יכולה להכניס כמה אלפים, ל-500 איש, באותו תעריף. אז זה קצת לא משתלם כלכלית לעיריות, כן. ומצד שני יש את השופוני, וכל אחד רוצה להראות, הנה אני משדר שגרה. טוב, אז זה קורה היום, דודי, וגם צריך לומר שמי שעדיין לא נרשם, יהיה לו קשה להשיג עוד כרטיסים בשעה הזו, אבל זה קורה הערב. מה קורה מחר ביום העצמאות? טקס חידון תנ"ך, טקס פרסי ישראל, ובכלל, מה עוד קורה? כן, אז מחר יש עדיין גם פעילויות ומופעים, יש לך למשל את ירדנה אברזי בהופעה בגבעתיים, יש עדיין סצנה של הופעות, אבל אני מניח שרוב עם ישראל יעדיף מחר ללכת לעשות על האש. כן. האובי הלאומי ליום העצמאות, המנגלים על האש, אנחנו צפויים אז לראות עומסים כבדים, חורשות ויערות ופארקים, שיהיו עמוסים, נכון? אני מניח שכן, אבל עדיין אנשים, אתה יודע, זהירים ומכבדים, כי עדיין אנחנו, אתה יודע, אסור להיות שעננים יותר מדי, ואני מניח אבל שבעניין הזה של על האש, יהיו יותר עומסים מאשר ההופעות, כי הופעות זה קפסולות והגבלות, ואם לא נרשמת, אכלת אותם, מה שנקרא. אז אנשים יעדיפו לא להיות תלויים בדבר הזה. כן, דודי, דיברנו בעיקר על המרכז, ויש לנו גם צופים שנמצאים גם באזור הצפון והדרום. מה הם הולכים לראות שם, כן? לא, אז בחיפה, עשיתי רשימה גם, בחיפה יש לך את רביד פלוטניק, עידן עמדי, נועה קירל, זהבה בן, שירה בציבור עם אפי נצר וירדנה ארזי. ויש לך בצפון סצנות, שאר הערים בצפון דווקא די מעדיפות גם את העניין של מסעיות מוזיקה ומסיבות, אתה יודע, של תקליטנים וכו', פחות אומנים מופיעים, אבל חיפה לקחה פעם את כולם באזור הצפון מבחינת האומנים שמגיעים אליה. כן, אתה יודע, עלות כנראה וההבנה משנה הקודמת, ואנחנו יודעים שבאמת יש רשויות בעיקר באמת בצפון ובדרום, שההכנסה שלהם נמוכה ואין הרבה הוצאות, ובכל שנה יש את המחלוקת הזו, כמה לשלם לאומנים, אז ימצאו את ההחלטה משנה קודמת, להוריד, להוזיל בעלויות וליצור אירועים בצורה שונה. דודי פסטימר, כן. זה משהו שיכול ללכת איתנו, אתה יודע, זה יכול ללכת איתנו גם לשנה הבאה, הקונספט הזה, כי הבינו שזה עובד, אז כן. למה לא? דודי פטימר, חוקר מוזיקה ועיתונאי במעריב, אנחנו נודה לך בשלב הזה, וגש לראות את הטקס המרכזי בהר הרצל. תודה לך, נדב. תודה, להתראות. זהו, אז אנחנו גם אומרים תודה לטל בוסידן ברדה לתרגום שפת הסימנים, אומרים לכם תודה שצפיתם, ועוברים עכשיו להר הרצל בשידור ישיר, לטקס נעילת יום הזיכרון והדלקת המשואות. נאחל לכם מכאן, מכל צוות בערוץ כנסת, בירושלים, חג עצמאות שמח.